היי לכם וברוכים השבים לעוד כמה דקות של להעביר את הזמן בכיף. לפחות אני אשתדל לעשות את זה כיף, אני תמיד משתדל. אז חשוב לי לספר לכם על קושי אחד מאוד גדול ומאוד מעניין שהיה לי במהלך הצבא. הרבה אנשים חושבים שהם יודעים איך זה הרגשה מרגישה להיות בצבא והם יכולים לתאר לעצמם, וזה לא מדויק, אוקיי? אני לא בא להתנסה פה, אני לא בא להגיד אני מעליכם או משהו, פשוט אומר לכם שאתם, רובכם לפחות, אלו שלא נמצאים עדיין בצבא, לא יודעים ב-100% איך זה מרגיש. אתם יכולים אולי לתאר לעצמכם, אולי, אבל מיד אני אסביר לכם. דמיינו לכם סיטואציה שאתם מתגייסים להיות לוחמים בצבא. יש לכם את כל המוטיבציה, כל ההכנה, כל הרצון, כל הנחישות להפוך להיות לוחמים ולסיים תירונות, להיות לוחמים. אממה, יש דבר אחד שאנשים שוכחים, סמכות. אני אישית לא מסתדר הכי טוב עם סמכות. אני שונא שאומרים לי מה לעשות, ובאופן כללי אני בן אדם מאוד עצמאי. אני לא אוהב שמחליטים בשבילי החלטות, או שאני חייב לעשות משהו בלי שום תנאים וכו' וכו'. אפילו שאני בן אדם כזה, בצבא לאף אחד לא אכפת. והייתי חייב לעשות כל מה שאומרים לי. מחוץ, זה נראה קל. מה, אומרים לך ללכת ישר? לך ישר. אומרים לך לרוץ לראש ההר? רוץ לראש ההר. אלו פקודות שבסך הכל, אם מסתכלים עליהם מהצד, אז לא קשה לבצע אותם, כי אלו פקודות שעומד מאחוריהם היגיון. זאת אומרת, יש איזשהו מטרה מאחורי הפקודה. עשית טעות, רוץ לראש ההר בתור עונש. תלך ישר כדי שלא תיפול מהצוק שאתה הולך עליו. אוקיי, כל זה טוב ויפה, כי אלו פקודות שאפשר להבין ויש מאחוריהם היגיון או איזשהו משהו שהוא לטובתך או איזשהו טובה של משהו. אז מיד אני אסביר לכם. אנשים שלא שירתו בצבא לא יודעים מה זה לקיים פקודות שהמטרה שלהם פשוט לא ברורה. אני אתן לכם דוגמה מצוינת, באמת. אחת הדוגמאות היותר טובות שיש לי למה שאני מספר לכם, אני חושב שגם דיברתי על מקרים דומים שהיו לי, אבל זה קורה פשוט המון בצבא, אז אם זה נשמע מוכר, אז זה לא מפתיע, כי ככה זה קורה. בטירונות, כל שבועיים בערך, שוב פעם, אני לא בטוח, שבועיים שלוש בערך, היה יוצא לחייל להיות תורן רסאפ. תורן רסאפ זה אומר שהוא עובד עם בן אדם אחד, שהוא אחראי לוגיסטיקה של הפלוגה, הוא מפקד כביכול, אבל הוא לא באמת מתעסק בלוחמה, וזהו, יותר מתעסק בלוגיסטיקה וכל הציוד, והמטרה שלו היא כאילו שהפלוגה תהיה תמיד במצב טוב מבחינת הספקה וסדר כללי וכו' וכו'. עכשיו, שימו לב שאני קם כאילו יום חמישי בבוקר, אני קם, מתחילים לעשות פעילות רגילה של תורנים, מנקים את הרצפה, שוטפים שירותים, משפשפים קירות של המקלחות, מטטים את החניה של מפקד הפלוגה, ואת כל זה אני עוד איך שהוא מבין, כאילו אין מה לעשות, אף אחד לא ינקה את השירותים שלנו ולא יעשה לנו את העבודה של הפלוגה, אין לנו משרתים ולכן אנחנו צריכים לעשות את זה. כל פעם יש תורן שעושה את הדברים של הפלוגה, כאילו זה משהו שהוא מובן. עכשיו, הבעיה היא שבסוף היום, כאילו בערך בשעה 12 בלילה, הוא קורא לנו ואנחנו כבר שחוטים, כאילו עם ידיים מקולפות, משפשוף של אבנית מהמקלחות וכו' וכו'. והוא אומר לנו להיכנס למחסן ענק! ענק, באמת, משהו מטורף, שיש בו מלא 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 ציוד על המדפים, ואומר לנו להוציא הכל. עכשיו, אני בתור בן אדם שרוצה לדעת למה הוא עושה דברים, אני שואל, למה? כאילו, בסוף היום. אז הוא אומר לי שצריך לשטוף את המחסן, ואני כאילו בתומי אומר לו, הרצפה חשופה, כי כל הדברים על המדפים, כאילו, אז למה להוציא הכל ולהכניס סתם? אפשר לשטוף גם ככה, כי המגב נכנס מתחת למדפים. אז הוא אומר לי, כאילו הוא מסתכל עליי ואני באמת, אני לא יודע איך לתאר את המבט הזה, אבל הוא מסתכל עליי כאילו אני מפגר, הוא אומר לי, אל תשאל שאלות מיותרות ותתחיל לפרוק ציוד. אז כמובן, צבא, התחלתי לפרוק כמו כולם ושמנו הכל בחוץ, לקחנו בערך שעתיים וחצי של סחיבת מקררים, טלוויזיות ישנות שכבר לא עובדות מימי מתתיהו ועוד כל מיני שיט שהיה לו שם, ו... הלכנו לקרוא לו, כי הוא כמובן הלך לישון בזמן שאנחנו נקרענו והוצאנו את כל הדברים האלה. הוא יצא אלינו בתחתוני בוקסר, עם טרופית ביד אחת, ביד שנייה הוא מסתובב צרור מפתחות על האצבע, והוא אומר, בהפתעה, כאילו, הוא בשוק, למה הכל על הרצפה? אני מסתכל עליו כאילו הוא אוטיסט, והוא אומר לו, שמע, הייתי גורם לזה לרחף, אבל כאילו, אני לא יודע איך. עכשיו, אני בטח, אתם מבינים שזה היה ממש ממש טעות קשה, ואני באמת הבנתי את זה אחרי זה. כי שוב פעם הייתי אז בטירונות, לא בדיוק יודעתי איך אני מדבר עם מפקד, וגם זה נפלט לי סוג שלא כזה חשבתי כשאמרתי, לפעמים יוצא לי דברים כאלה. הוא מסתכל עליי ואומר, אתה יודע מה, אתה צודק. כולם, לכו לישון, דוד, אתה נשאר פה, איתי. ואז הבנתי... הלילה לא, הלילה לא אשכב לישון. הוא אומר לי, תשמע מה אתה עושה.
אתה מחזיר את כל הציוד למחסן, מוציא רשת, פורס אותה על הרצפה, מוציא הכל שוב מהמחסן, שוטף את המחסן, קורא לי כדי שאני אבדוק, ואז מחזיר הכל. הייתה כבר שעה כאילו ממש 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 מאוחרת, ואני כבר הייתי מת מהעייפות, לא בדיוק היה לי פילטר על הפה, אז שאלתי, מה לבד? הוא הסתכל עליי מבט נדהם, למה לבד? יש בו כבישים, ג'וקים, שחלים, חזי. מה זה חזי? אני שואל אותו כמו מפגר, ואני אפילו לא מבין שאני צריך להתחיל לעבוד. והוא מסתכל עליי ואומר לי, חזי זה אחברוש שגר כאן, ואנחנו מנסים לתפוס אותו מתחילת הטירונות כשקיבלנו את הפלוגה. אני מסתכל עליו ואז כאילו, עדיף שתתחיל לעבוד, אתה רוצה לישון היום נראה לי. וכן, הוא השאיר אותי, הלך והשאיר אותי עם חזי אחברוש שהתחבר איפשהו בתוך המחסן, שגם לא מצאתי אותו דרך אגב. ובאמת באותו לילה לא ישנתי, בקושי הספקתי לצאת הביתה, ביום, תחשבו זה היום חמישי בערב, יום שישי בבוקר יוצאים, וסיימתי לעבוד רק בשמונה בבוקר, זאת אומרת לא ישנתי בכלל, אז חצי שעה לפני המסדר יציאה של הפלוגה, סיימתי ומזלי יצאתי, ומאז כאילו ידעתי שאסור לשאול שאלות מיותרות בצבא, פשוט shut the fuck up, וזהו. כמו שנאמר על ידי חכמים ממני, שוב פעם זה משפט מאוד קלאסי, מאוד מוכר, פשוט שמציא אותו בתקופת רומא עתיקה, פשוט shut the fuck up and do it, פשוט מאוד. זהו, תודה שצפיתם, נתראה בפרק הבא. צוננים בלילות הקרה את לטף סביבך.